חברים, המכרז הבטוח הגדול של ערוץ הקניות יוצא לו לדרך, ואיזה מכרז, איזה ערב יש לנו כאן, ערב טוב לאבי. אבי ברון, מה שלומך? בסדר גמור. מומחי האלקטרוניקה שלנו, שהגיע לכאן כדי להסביר לכם על שני מחשבים של שני מותגי על גדולים גדולים, לנובו ואזוס. אז הנה המחשב הראשון, בבקשה, מחשבי נטבוק דרך אגב, חשוב לומר. והמחשב הראשון הוא של מותג על, לנובו. מי לא יודע, מי לא מכיר, יש לו מסך 10 אינץ' נקודה אחת, יש לו מעבד אינטל, יש לו זיכרון פנימי 512 מגה בייט, יש לו הרד דיסק 80 ג'יגה בייט, הוא מגיע עם מערכת הפעלה Windows XP, והוא מחשב אלגנטי, מחשב מעוצב, כפי שאתם רואים, יש לו כמובן את כניסות ה-USB, יש לו כניסה לאוזניות, המחשב הזה עם שם גדול, נכון? לנובו, מה זה אומר לנו? לנובו, אחד מחמשת היצרנים הגדולים ביותר בעולם למחשבים ניידים, מחשבים בכלל. יש לו נתח של כמעט 10% מכל המחשבים שנמכרים בעולם. חברה למעשה היא רצינית ביותר, לפני 5 שנים היא רכשה את קו המוצרים של IBM, זאת אומרת, יש לנו פה יצרן רציני, עם גב רציני, עם ותק. אוקיי. ונאמר שלמחשב הזה יש סוללה שיש לה 3 תאים, היא מספיקה לכ2.5 שעות של עבודה. זה במחשב הראשון שאנחנו מציעים, שמחיר המחירון שלו 2,219 שקלים, ועוד מעט הוא ישתנה בגדול לטובתכם עם סיבוב הגלגל. אמרנו מותגים, אמרנו שמות, אזוס, מכירים אזוס? בבקשה. ליד אבי יושב לו מחשב פנטסטי, עם יופי של נתונים, יופי של נתונים, מדובר באזוס כמובן, זה שם מותג גדול, אדיר בעולם המחשבים, כולם יודעים, כולם מכירים, כמובן, מחשב נטבוק. מה יש לו למחשב הזה שככה שונה המחשב הקודם? המעבד, אותו מעבד, מעבד אינטל, הזיכרון הפנימי כאן, 1 ג'יגה בייט, ההארד דיסק 160 ג'יגה בייט, ויש כאן את מערכת ההפעלה Windows 7, נתונים באמת פנטסטיים, ביופי של מחשב, יש לו סוללה שמספיקה ליותר, ל4 שעות ואפילו יותר, ואנחנו מדברים על מחשב שיש לו מחיר מחירון 2,589 שקלים, ועוד מעט המחיר הזה ישתנה בגדול לטובתכם. מה אומר השם אזוס? אזוס קיים כבר מסוף שנות ה-80, מיצרן גדול מאוד של לוחות M וכרטיסי מסך, וכל מי שיש לו מחשב ביתי, קרוב לוודאי שיש לו איזה חלק של אזוס בתוכו. מחשבים מצוינים, אמינים מאוד, יש איזה סיפור שהם אפילו היו בתחנת החלל הרוסית. אוקיי, זהו ככה, זה ההסבר לגבי השם אזוס. אז המחיר שלו, כמו שאמרנו, מחיר המחירון, 2,589 שקלים, ועכשיו לנובו ואזוס הולכים אל הגלגל שמסדר לכם מחירים שונים, אחרים לחלוטין. אתם כמובן נשארים איתנו, כי אתם הערב הזה קונים כאן מחשב, אני מבטיח לכם, הנה זה בא. חברים, לא יאמן, 54% מהמחיר, 46% הנחה. 46% הנחה בדרך אל מחירים שהם הכי זולים בישראל מבית אל כל אלקטרוניקה על שני המחשבים, שני מותגי על. הערב הזה במכרז הבטוח הגדול של ערוץ הקניות יש לכם את לנובו, ויש לכם את אזוס. שני מחשבי נטבוק, ניידים, מותגי על, שמות גדולים, 54% מהמחיר, 46% הנחה, המחירים הכי זולים בישראל מבית אל כל אלקטרוניקה, ואבי ורון שנמצא כאן, מומחה אלקטרוניקה גדול, עוד מעט יסביר לנו את כל הפרטים. ערב טוב אבי. ערב טוב אופר. אז בואו כבר נתחיל מהמחשב הראשון. גבירותיי ורבותיי, אנחנו מציעים לכם מחשב של לנובו, של לנובו, במחיר הכי זול בישראל מבית אל כל אלקטרוניקה, שימו לב, למעלה מ-1,000 שקלים הנחה. בדרך לשימו לב מה המחיר עכשיו, 1,198 שקלים. 1,198 שקלים בלבד, ועוד 6 תשלומים שווים. 6 תשלומים שווים, בלי ריבית ובלי הצמדה. אופציה דרך אגב, ל18 תשלומים, בתוספת מחיר פרטים במרכז ההזמנות. ו6 תשלומים כאן של 199 שקלים ו-67 אגורות. אז זה המחשב הראשון, מחשב נייד נטבוק. חבר'ה, אתם רוצים נטבוק? אתם צריכים נטבוק? תכף נסביר לכם למה. לנובו זה השם, הנתונים פנטסטיים, מעבד אינטל, זיכרון פנימי 512 מגבייט, הרד דיסק 80 ג'יגבייט, Windows XP. מילה לנובו, אבי? מילה לנובו. לנובו הוא יצרן גדול מאוד של מחשבים, נחשב תמיד בין 5 הגדולים ביותר בעולם. ב-2005 הוא רכש את קו המוצרים של IBM, אז יש לנו פה ותק וניסיון. אוקיי. אז זה המחשב הראשון, נראה את המפרט שלו, מפרט הנתונים שלו, בבקשה. ובכן, שימו לב, יש לנו כאן מעבד אינטל, אינטל אטום 1.6 ג'יגה-הרץ, מסך גדול, 10.1 אינץ', מסך נהדר, זיכרון פנימי 512 מגה-בייט, DDR2, הרד דיסק 80 ג'יגה-בייט, כרטיס מסך אינטל, תקשורת אלחוטית, וי-פיי כמובן, יש לנו כאן מיקרופון, מצלמה ורמקולים מובנים, סוללה ב3 תאים שמספיקה לי כ2.5 שעות, וגם מערכת ההפעלה Windows XP Home Edition נמצאת כלולה כאן בעסקה, והעסקה עולה לכם 1,198 שקלים בלבד, 6 תשלומים של 199 שקלים ו-67 אגורות. לנובו, הכי זול בארץ, מבית אל כל אלקטרוניקה, עם מסך 10.1 אינץ' נטבוק. זה המחשב הראשון שאנחנו מציעים.
ומכאן נעבור אל המחשב השני, חברים. הבטחנו לכם מותגים, הבטחנו לכם שמות. אסוס, בבקשה, מי לא מכיר, מי לא יודע, אסוס, מחשב נייד עם נתונים פנטסטיים, שוב, בהנחה גדולה של 46%. 54% מהמחיר, 46% הנחה, הנחה גדולה של כמעט 1,200 שקלים. המחיר הכי זול בישראל, מבית אל כל אלקטרוניקה, 1,398 שקלים, בלבד 6 תשלומים של 233 שקלים, אופציה ל-18 תשלומים, בתוספת מחיר, פרטים במרכז ההזמנות, מה תגידו, מה תאמרו? עכשיו, המחשב הזה מגיע עם מעבד אינטל, עם זיכרון פנימי, 1 ג'יגאבייט, הרד דיסק, 160 ג'יגאבייט, נתונים פנטסטיים, וגם מערכת ההפעלה Windows 7. שימו לב להבדלים כאן. קודם כל, יש לנו כאן זיכרון פנימי 1 ג'יגאבייט. יש לנו כאן הרד דיסק 160 ג'יגאבייט, לעומת המחשב הקודם, שם היה 80 ג'יגאבייט. יש לנו כאן את מערכת ההפעלה Windows 7, חברים. זאת אומרת, הרבה אלמנטים מצוינים. עוד שנייה אחת, אני רוצה להסביר לכם, מה זה בכלל נטבוק? מה זה אומר? למה אתם צריכים נטבוק? אתם כבר יודעים, אבל שוב נסביר לכם, זה מחשב רגיל. זה המחשב הגדול, המחשב הרגיל, שקשה מאוד לסחוב אותו, וקשה מאוד לקחת אותו, והוא לא נכנס לכל מקום. את זה, את הנטבוק, ועוד נטבוק הזה של אסוס, בכלל חבל על הזמן, קחו איתכם לטיסה, קחו איתכם לנסיעה, קחו איתכם לכל מקום שבו תרצו להיות. יש כאן תקשורת אלחוטית, תתחברו לאינטרנט מכאן שאתם רוצים. יש כאן, אפשר להכניס לכאן את כל התוכנות, קבצים, סרטים, מוזיקה, מה שתרצו. בקיצור, מערכת מולטימדיה נהדרת, קטנה, קומפקטית, שהולכת איתכם לכל מקום ומקום. אבי, מילה אחת על אסוס. אסוס, יצרן ענק של כרטיסי M וכרטיסי מסך, ותק כבר מסוף שנות ה-80. מכשיר מאוד מאוד אמין, ידוע, ונשלח אפילו למעבורת החלל הרוסית. מה אתה אומר? על שם אמנותו, כן. נשלח למעבורת החלל הרוסית? כן. יפה, אוקיי. בואו נראה את הנתונים של המחשב הזה בבקשה, מה אומר, מה יש במחשב הזה, ונתעכב ככה על ההבדלים לעומת המחשב הקודם. יש לנו כאן מעבד אינטל N270, אטום 1.6 ג'יגה הרץ, אינטל אטום N270, מסך 10 אינץ' נקודה אחת, ברזולוציה של 1024x600 נקודות, זיכרון פנימי 1 ג'יגה DDR2, הרד דיסק 160 ג'יגאבייט, שימו לב, 160 ג'יגאבייט סאטה, כרטיס מסך של אינטל, תקשורת אלחוטית וי-פיי כמובן, מיקרופון, מצלמה ורמקולים מובנים, סוללה בת 3 תאים שמספיקה לכ-4.5 שעות של עבודה. יש כאן קורא כרטיסי זיכרון, ושימו לב, מערכת ההפעלה Windows 7 נמצאת כאן בעסקה, פנטסטי. מה האפקט של מערכת כזאת? למה זה חשוב שנמצאת כאן למשל? Windows 7 היא מערכת הפעלה חדישה ביותר, היא יצאה בסך הכל לפני שנה. היא נותנת כל מיני תוספות של הבטחה, ובכלל חוויית משתמש הרבה יותר נוחה, הרבה יותר טובה. אפרופו חוויה, אני רוצה להראות לצופים בבית צד קודם כל את הדיזיין, העיצוב של המחשב היפה הזה. תראו איזה יופי של מחשב, אני סוגר אותו. אך, איזה נטבוק, איזה יופי של מחשב. ועכשיו חברים, כשאני פותח את המחשב הזה, אני רוצה להראות לכם, חברים, את כל מה שיש ככה מסביבו, את כל מה שהוא כולל. תסתכלו, יש לו כאן את כניסות ה-USB, שתי כניסות USB שיש כאן. יש כאן כניסה לכרטיס זיכרון, כפי שאתם רואים, אוקיי? כניסות USB, כניסה לכרטיס זיכרון במחשב הנהדר הזה, ויש כאן כמובן, בצד השני שלו, עוד כניסת USB, וחיבור VGA למסך חיצוני במחשב הפנטסטי הזה, כאשר אנחנו ככה נפעיל מחדש את כל מה ששמנו כאן. הנה, בבקשה, נראה לכם את התמונות היפות שיוצאות דרך המסך. חברים, יש כאן שלוש כניסות USB, יש כאן כניסה לכרטיס זיכרון. יש כאן באמת את כל מה שצריך שיהיה במחשב כדי שבאמת ילך איתכם לכל מקום. תורידו לכאן תמונות, תורידו לכאן סרטים, תורידו לכאן קובצי וידאו, מה שאתם רוצים. תשוטטו באינטרנט, תתחברו לאינטרנט דרך תקשורת אלחוטית, ותשמע באמת, כל מה שצריך יש כאן, נכון? למשל, 160 ג'יגאבייט, נכון? נכון. בוא תסביר לי ככה, מה האלמנט של זה? בוא נראה את הבדלים. קודם כל, קפצנו כאן כמעט בעשור מבחינת מערכת ההפעלה. זיכרון המחשב כפול כאן, זאת אומרת יש לנו כאן ביצועים יותר טובים מאותו מעבד, אפשר להריץ יותר אפליקציות שיעבדו בצורה יותר זריזה, וגם הרד דיסק הרבה יותר גדול, פי 2, שמאפשר לנו לאחסן יותר קבצים, יותר סרטים, יותר תמונות, וכמובן קורא הכרטיסים, שבמקרה ושכחנו את הכבל אולי בנסיעה בחול, ואנחנו רוצים לחבר את המצלמה, אין לנו את הכבל, מחברים את כרטיס הזיכרון מסוג SD, וישר מעבירים להארד דיסק את התמונות וממשיכים בטיול. יופי של מחשב, חברים, יופי של נתונים. אני חוזר באמת ככה על הנתונים החשובים במחשב הזה. קודם כל, אסוס, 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 שם מותג אדיר. המחשב הזה עם מעבד של אינטל, עם זיכרון פנימי 1 ג'יגאבייט, הארד דיסק 160 ג'יגאבייט, מערכת הפעלה Windows 7 שכלולה כאן בעסקה,
USB, 3 כניסות, כניסה לכרטיס זיכרון, תקשורת אלחוטית, Wi-Fi, באמת כל מה שצריך, וגם סוללה שמספיקה ל-4.5 שעות. תאמין לי, יש מחשב נייד, תוך חצי שעה נגמרת הסוללה, אופר, אני חייב להתחבר לחשמל. אתה צריך לראות מה זה 4.5 שעות. מדהים. לטוס לכל מקום באירופה והמחשב עובד כל זמן המחשב הטיסה. המחשב עובד, נכון, זה הרעיון. ויש אופציה, כן, אופציה למחשב הזה, חבילת שדרוג, אני אומר לכם, צרו קשר עכשיו עם מרכז ההזמנות, תקבלו את כל הפרטים, כדאי, כדאי, כדאי להזמין גם את חבילת השדרוג. נו, למה אתם מחכים, חבר'ה? אזוס! אזוס! איזה מחשב? לנובו! לנובו! איזה שם? שני מחשבים ניידים, נטבוקים, במחירים פנטסטיים, הכי זולים בישראל, מבית אל כל אלקטרוניקה לגבי אזוס. אתם רואים עכשיו את המחיר, 1,398 שקלים בלבד, בעוד 6 תשלומים שווים, אופציה ל-18 תשלומים בתוספת מחיר פרטים במרכז ההזמנות. אין דברים כאלה, אתם יודעים את זה. אין מחירים כאלה, אתם יודעים את זה, אתם מזמינים עכשיו.